תכניס 4 טיסות הסכמים ונצא לדרך. אני אדבר איתך אחר כך, בסדר? ביי. ככה זה רץ, חבר'ה, זה רכבת אווירית. יום האפס של משבר הקורונה היה ב-20 בינואר השנה, כשארגון הבריאות העולמי הכריז שנגיף קורונה עובר מאדם לאדם. למחרת פורסם הרצף הגנטי של הנגיף החדש, והרשויות בסין הודיעו לארגון הבריאות העולמי על התפרצות המגפה. אני מדגיש שוב, היערכות יתר עדיפה על היערכות חסר. שבוע, כמעט 3 חודשים אחר כך, נחתו בנתב"ג 30 מטוסים שהגיעו מסין ופרקו 520 טונות של ציוד חיוני. אנחנו צריכים המון רצועות לקשור את החבילות לכיסאות. 10 טיסות במקביל באוויר. כניסה מסיבית של ציוד רפואי בסדר גודל שעוד לא היה. תוצאה של הבשלת מאמצי התאום בין גופי הרכש במדינה. חבר'ה, כבר משעמם לי להגיד מסכות. מיליוני מסכות הגיעו. אמנם מסכות הגיעו לישראל, אבל עד שהגיעו אל מי שזקוק להן, הדרך ארוכה. במשך כל תקופת המשבר, וגם היום באמצע אפריל, צוותי רפואה נתקלים בקושי של ממש להשיג ציוד מיגון מתאים ממשרד הבריאות. אנחנו כבר מהשישי לחודש מחכים שיהיו פה מסכות. אין לך, יש לך מושג איפה זה תקוע? במכס. שהחליטו להפסיק להמתין למשרד הבריאות, התארגנו 200 אנשי צוות רפואי בסיוע הגן שבו לומדים ילדיהם ותרומה אנונימית של $30,000. הצליחו להשיג 20,000 מסכות מיגון שנשלחו עליהם מהונג קונג. כל בוקר באים לפה בין אחרי משמרת ולפני תורנות ומספרים על החוויות שלהם. חוויית אין מיגון זה אירוע אמיתי. אנשים מדברים על זה, אני פוגש אותם יום-יום, מספרים את זה. מספרים שחסרות להם מסכות, שחסר להם מיגון. הם שואלים איפה קונים, פתאום איזה רופא עושה קנייה קבוצתית, מארגנת לקנות, רופא קונה לעצמו מסכה. זה אבסורד, זה כמו שחייל יקנה לעצמו נעלי צבא ורובה. תורם יש, מסכות יש, הרופאים מחכים והחבילה לא הגיעה. המסכות הגיעו אז בשבוע שעבר. כן. ואז מסתבר שצריך לקחת ולשלם מס ערך מוסף, על תרומה. אז הוא הלך ושילם את זה. עדיין, אחרי זה שולם, זה עדיין לא שוחרר. אז אמרו, אוקיי, זה שוחרר בערב חג. בערב חג לא שוחרר, אמרו, זה שוחרר ביום שישי. ביום שישי אמרו, זה שוחרר, אולי הוא שוחרר עכשיו, אבל לא שוחרר ביום שישי, עכשיו גם לא שוחרר היום. הוא שילם 30,000 דולר כדי לסייע לכם, לסייע למדינת ישראל. לסייע למדינת ישראל, לסייע לרופאים, ואין, ופשוט כאילו יש זה עצימות. נסענו לנתב"ג לחפש את החבילה האבודה. עכשיו המכס עובד, אבל החבילות בכלל לא הגיעו אלינו, לפחות לא כולם. חלק לא הגיע הכל. הגיע ב-DHL, אני לא יודע. אני אפנה אותה לסמנכלית של DHL, תגיד לה שרונן ביקש שתסייע, והיא תסייע לה. תודה רבה. תודה. חודש שעבר, חברת שראל, הקניינית המרכזית של משרד הבריאות, שאינה בנויה לרכש ברמת מורכבות כזאת, נשאה על כתפיה את משימת ההצטיידות כמעט לבדה. לעולם תחום הרכש לא היה כל כך סקסי, אה? לא, זה נשמע ג'יימס בונד כזה. יום שישי, השעה 21:00, סן פטרסבורג, מינוס 5 מעלות. משאית באה לקחת מסכות, לשלוח לישראל. אז לא בדיוק נראים כמו ג'יימס בונד, אבל גם כשהמוסד נכנס לתמונה, מעין ג'יימס בונד, נחשפה אחת החוליות החלשות ביותר בניהול המשבר. העומס והלחץ שהיה פה הוא היה עצום. הוא היה עצום בצורה מטורפת, ואנחנו באמת על הכתפיים, אנחנו העובדים, נתנו מענה, אני אומר, יותר מצונמי. אני עוד לא מצאתי את ההגדרה של הביקוש שהיה פה והצורך והלחץ. תגיד, לתחושתך, שיתוף פעולה עם מנהל הרכש ומשרד הביטחון נעשה מאוחר מדי? אני לא יודע אם מאוחר מדי, אני חושב שטוב זה נעשה. חוכמה בדיעבד יש לנו בקילו. נכון. צריך לזכור רק דבר אחד. כשזה התחיל, אי אפשר היה להבין מה המשמעות של הווירוס הזה, של המגפה הזו. והחוסר ודאות היה מוחלט. ואף אחד לא האמין והבין שמדינות באמת הולכות להיסגר. לדעתי, המשבר הזה מנוהל בצורה גרועה ביותר.
ומשום הדימוי זה שהוא מתנהל מצוין, כנראה תוצאה של יכולת השיווק הפנטסטית של ראש הממשלה, וכתוצאה של כל מיני טריקים. אתה בוחר 2-3 מדינות שמצבם קשה מאוד, כמו איטליה או ספרד, משווה את עצמנו אליהם ואומר, תראו כמה אנחנו טובים. השוואה החשובה היא מה היכולת של מדינת ישראל ומה הביצוע בפועל. והפער הוא עצום, ולכן התהליך הזה או הניהול הזה הוא שערורייתי מבחינתי. ביקורת על ההתנהלות בתחום הרכש גברה והפכה נוקבת יותר ויותר. הקמת ועדת הקורונה בראשות אופר שלח הפכה את הביקורת לדוח רשמי של הכנסת. ממתי מנהר בתמונה? בפעם הראשונה התייצבו בכירי המנגנון המטפל במשבר לפני הוועדה ונדרשו לתת דין וחשבון פתוח לציבור ומצולם. אנחנו למעשה נכנסנו לראשונה לערכת מצב פה במשרד הביטחון עם עוזר השר להתגוננות ב-13 למרץ. מבקר הנוקב ביותר אולי בתקופה האחרונה הוא גיורא איילנד, לשעבר ראש המלל. מדובר פה על מלחמה טוטלית נגד במקרה הזה הנגיף. הכלל הראשון הוא שאתה בו זמנית שוכח מהמבנה הרגולטורי הרגיל מי אחראי למה, ומחלק משימות רק על פי עיקרון אחד, למי שיתרון יחסי. אתה פונה לגוף שהוא אחד הגופים הטובים בעולם, אם לא הטוב בעולם, זה מערכת הרכש של משרד הביטחון. מה היה עושה משרד הביטחון? היה פונה בלחיצת כפתור אחד לכל הספקים המורשים של משרד הביטחון. זה מאות חברות ישראליות ולא ישראליות, שמפעילות בו זמנית אלפי אנשי רכש וסוכנים בכל העולם, בכל השפות, עם קשרים מדהימים לכל מקום. כשנכנסת עמוק לתוך העניין, אתה כבר בתחרות עם כל העולם, כי כל העולם גם רוצה ציוד להתקדם. ואז הפסדת לפחות חודש, אם לא יותר, שבו אתה המדינה היחידה שיכולה לפעול ביעילות ששום מדינה בעולם לא מתקרבת אליה. חודשיים אחרי יום האפס, ב-19 במרס, דיבר נתניהו בפעם הראשונה על עניין ההצטיידות. כל העולם נמצא במחסור עצום של חליפות מגן, של מסכות פנים, של מכונות הנשמה. מדינת ישראל מפעילה את כל האמצעים שברשותה, במאמץ אדיר למלא את החסר. אנחנו מפעילים את משרד החוץ, את משרד הביטחון, את המוסד. יש גם תקשרים האישיים שלי, מנהיגים בעולם. אם אתה שואל אותי כרגע איך מתנהל הרכש, אני אגיד לך שהוא מתנהל בלפחות 4 ערוצים שלדעתי גם לא מתואמים. אחד זה משרד הביטחון, הגורם השני זה המוסד שציינת, הגורם השלישי זה משרד הבריאות, והדבר הרביעי זה בתי החולים שכבר לא סומכים על אף אחד, וכל אחד מפעיל את החברים שלו ומזמינים באופן ישיר מכל מיני חברות. בעולם יש תחרות עזה, הייתי אומר אפילו פרועה ואכזרית, על השגת ציוד רפואי. הקמנו חמ"ל לאומי בראשות ראש המוסד, יחד עם מלכן משרד הביטחון ומשרד הבריאות, שמקדם את הרכש הרפואי בחו"ל, וגם מקדם את הייצור העצמי בארץ לציוד הדרוש. גם זה ברדק. אפילו באמירה של ראש הממשלה, מי שינהל את הרכש, זה איזושהי אמירה שלו לפני חודש או משהו כזה, ראש המוסד ומנכן משרד הביטחון. מה זה הדבר הזה? אין אמירות כאלה במלחמה טוטלית. לא נותנים את זה לשניים. אבל ראש הממשלה הפוליטית, מה הוא ייתן לבנט איזשהו קרדיט, אז הוא חייב לחלק את זה. אני לא מכיר מקרה כזה בעבר שפתאום המוסד הסודי, החסוי, הפך להיות הגוף שעומד בפרונט בעולם רכש. תורמים, יזמים וחברות פרטיות שהתקשו להשיג ציוד חיפשו בבהילות כל גורם בעל ידע וקשרים, כך סיפר לנו בכיר בעבר במנהל הרכש. פנו אליי המון המון חברות, בתור אחד שמכיר, שאני יודע, ראיתי שגם אני הולך לאיבוד, אני יודע לעשות טלפונים, ואפילו אני, מגלגלים אותי משולחן לשולחן. אתה ממלא את הפורמט שבו אתה מתבקש למלא אותו, אתה שולח אותו, ועכשיו אתה ממתין לגודו. ההצהרות הסותרות באשר ליעילות השימוש במסכות תואמות את העובדה שרק עכשיו יש בישראל מסכות במידה מספקת. למעשה עושה רושם שחלק גדול מהמדיניות גובש על פי החוסרים במערכת. גם קשה לדעת אם ההתנגדות לביצוע בדיקות המוניות נבעה מתורה סדורה או מהעובדה הפשוטה שלא היו דרכות בדיקה. ב-10 למרץ קיבלנו את ההזמנה בפועל. של כמה? 900,000 בדיקות. ועד אז כמה היה לכם? אנחנו התחלנו, לא שאלנו, כן. כי הבנו שזה הולך להיות משבר, אבל אתה יודע, לוקח זמן, אני לא אכחיש, חיכינו, אבל קפצו פה לכמות אדירה של רצון לעשות בדיקות.
זה לא מדיניות שאנחנו קובעים. צריך גם לחשוב על זה, אם זה ישים, אם יש תשתיות. כי התשתיות זה לא רק להביא את הקיטים, לרכוש את הקיטים. זה מכשור. קשה להשיג מכשור. חסר לנו בישראל? זאת אומרת, אם תיפטר בעיית הריאגנטים ואני... אם רוצים לעלות ל-30,000, אני כבר אומרת, אני בתשתיות שלי יכולה לעשות 10,000. הדבר היחידי, זה לא ממש ביקורת, אבל ההצעה, אם אני יכולה לצאת לגורמי רכש, ואני חושבת שפה, זה להביא פתרון מקצה לקצה. המשלט הביא 1,000 זה. בסדר, קשה להשתמש בהם אם אין את זה. סליחה, אבל אני לא מצליח לקבל ממך מספר. בעוד שבועיים, כמה מכונות הנשמה יהיו בישראל? מרשה לך, כל המספרים האלה נמצאים על גרף. הגרף הזה לא נמצא כרגע מולי, אני יכולה לבקש שיביאו לי אותו ואני אראה לכם אותו. אם את לא זוכרת את זה מהזיכרון, זה רע מאוד, סליחה שאני אומר. זה הדבר אולי הכי קריטי שמשרד הבריאות צריך לעסוק בו. זה כמו שיגיד לך מפקד אוגדה בצהל שהוא לא יודע כמה טנקים יש לו. אבל אני אומרת לך שאת כן יודעת. אני פשוט, הגרף הזה לא מולי כרגע. אני חיכיתי שבמתישהו בתוך השיחה של הוועדה ישאלו, תקשיבו, מה אנחנו יכולים לעזור לכם? זה לא הגיע, היה רק... בואי, תגידי לי את מי נתלה. יש במערכת ההיררכית, בארגוני הביטחון, יש שאלה את מי תולים הבוקר. זאת אומרת, מי האיש שקם בבוקר, וזה התפקיד שלו, שיהיו מכונות הנשמה. אורלי ויינשטיין, אם שמעת, אני מבקש תשובה זה בראש ובראשונה ממך, נדמה לי. לי קשה להתייחס לשאלות כל כך בוטות. בוטה? מצטערת. תאמיני, אני הכי נחמד שהייתי השבוע. נגיד השאלה, מי הבן אדם שאחראי לקום בבוקר, והוא יודע בדיוק כמה מכונות הנשמה יש, ואיפה נמצאים באיזה שלב האחרות שבדרך? לצורך העניין, אני אחראית, ואני יכולה להגיד לך שאנחנו יודעים בכל יום כמה מכונות יכולות להגיע. הכל מנוהל באקסלים, מסודרים. זה הרי... אז למה נמנעת מי לענות? כי אני קראתי את הטקסטים, אני חיכיתי לתשובה, כאילו... לא, כי הוא לא נתן לי לענות. אמרתי לו, תקשיב, יש לי את כל הנתונים, אני לא הכנתי אותם מולי, אני יכולה להביא אותם, אבל זה לא היה... הוא לא רצה באמת לשמוע, לדעתי. בדיעבד, היה נכון להיעזר במנהל הרכש בשלב יותר מוקדם? אין ספק שאם היינו מתחילים קצת קודם, בשיא הכוח, אז מצבנו היה יותר פשוט, אני חושבת. בסוף יש פה גם אנשים עם אגו ו... רצונות כאלה ואחרים, אז ברור, זה גם פה. זה לא שהכל פה, אתה יודע, אנחנו בחיים באיזה אולם אוטופי. ממש לא. הזמן שעבד, אין להשיב, ונראה שעוד לא לגמרי ברור מי מנהל מה. לפחות השבוע כבר נראה שהתיאום משתפר. ביום שלישי, גם בגן של איתי חגגו את הגעת המסכות. גם עכשיו, ברגע זה, צוותי רפואה בקהילה וכאלה שאינם מתעסקים ישירות בקורונה, שרוצים להתמגן, צריכים לדאוג לעצמם.